טוב, שלום לכולם, לנוכחים כאן ולשומע הקלטה, שבבין הזמן של פסח פגשתי רבים מהם, אז מוקדש להם השיעור הזה. איכשהו באחד הפעמים אמרתי שהנושאים פה זה אלה שקובעים את צפיפות ההלכה. וזה מין דרך שלי להתחמק מאנשים שאולי היו משפיעים בדורם, אבל הספרות שלהם לא הלכתית. אבל זה לא מדויק, וגם בראשונים היה לנו, הרוב היו באמת מספרות ההלכה, אבל היו לנו גם מפרשי תנ״ך. ומשוררים, זו התלבטות, כי איכשהו. מישהו שהיה רק משורר, ובסוף לא נכנס, ואני חושב שכל משורר גם כתב משהו, אבל רבים, לא יודע, שירה לאבן עזרא, רבי יהודה הלוי, דוגמאות לאנשים שלא השפיעו על ספרות ההלכה. אז גם רבי חיים בן עטר, הוא מהבחינה הזאת, הוא שם מאוד מאוד מוכר. הוא היה רב רגיל, רב קהילה, ראש ישיבה, הספרות שלו ברובה היא הלכתית לגמרי, אלא שבצירוף נסיבות מפתיע מאוד, ידע השכחה פה עבדה קשה, הספר שמוכר, הספר שלו מוכר, הוא לא ספר הלכתי, אלא פירושו על התורה. מה שכן, היחיד בסדרה הזאת שמוכר מפירוש על התורה, שאינו פירוש על דרך הפשט. כן, הבנו כאילו בראשונים, קלאסים, כן, אברבנאל. זה לא היה, זה לא בדיוק פירוש על התורה. זה ספר, מחשבה, שקבלה, נדבר על זה. שמסודר על סדר התורה, מבאר בביאור שאינו פשט את פסוקי התורה, והיכה גלים גדולים מאוד, סמוך לזמן חיבורו, אבל רחוק ממקום חיבורו. לא במקום מושבו הראשון, שבו הוא קר חי את רוב חייו, שזה מרוקו, לא תחנתו השנייה של איטליה, ולא תחנתו שעליה נקרא שמה, ששמו, שזה ירושלים, שכולם יודעים שאורח חיים חי בירושלים, ולא יודעים שהוא חי שם בסך הכל בשנתו האחרונה. שנה בלבד הוא חי בירושלים, אבל הספר שלו מתפרסם לא באף אחד ממקומות הללו. זה ממש דבר שהוא מפתיע מאוד, שכן הספר שלו מאוד מאוד משפיע על ערש החסידות בתקופה הזאת. ובגדולי החסידות אנחנו לא נעסוק. כשדיברנו על החצי הראשון של תקופת האחרונים, בין היתר הדברים שמאפיינים את החצי השני, זו פריצת החסידות. אז אם נעסוק יום אחד בחצי השני של תקופת האחרונים, אז אני צריך סיבה למה לא לעסוק בהם, וזה בעיקר כי נמצא פה זאביק, שאנחנו תמיד ידענו שהוא גדול הדוב בנושא, ועכשיו גם כל הארץ יודעת בדיוק יצא ספרו ממש בעניינים הללו, ויותר מזה, הספר מדבר על, הוא קורא לשלוש תקופות, שלוש התקופות הראשונות של החסידות, ככה שזה ממש ההמשך של, זאת אומרת, את השיעורים האלה יביא חזי וזאביק, ולא קטונתי מלהביא אותו. בסדר, אז על רבי חיים בן עטר, הוא נולד, אז אנחנו ממשיכים לגמרי את התקופה. זאת אומרת, מבחינתנו, 1696 הוא נולד, אבל, כן, הוא לא נפגש עם השאג עטרי. אנחנו נשארים באותו זמן שהיה שירו קדום. אנחנו נשארים באותו זמן, אבל לא באותו מקום. כן, כדרכנו, השירו הזה מסודר על ציר הזמן, ולא על ציר המקום. אז הוא נולד ב-1696 בעיר במרוקו שסמוכה לרבת הידועה, היא נקראת סאלה או סאלי, עיר נמל צפון מערב מרוקו, למשפחת רבנים. סבו, שגם הוא קרוי רבי חיים בן עטר, היה מחכמי מרוקו, היום הוא מכונה רבי חיים בן עטר הזקן, כדי להבדיל אותו מנכדו שהפך להיות מפורסם. ואביו, רבי משה בן עטר, היה דרשן, שאני יכול להעיד, שאני מתרשם, שלא הצליח להתפרנס יפה מהדרשנות. זאת אומרת, הפרוטה לא הייתה מצויה.
במשפחה. אני חייב להעיר לגבי הפרטים. רוב האנשים שאני מדבר להם בסדרה הזאת לא זכו לביוגרפיה. אני צריך לקושש ולקרוא להם מאמרים, ולפעמים במהדורות חדשות של הספר, אז יש פרק ראשון, או מבוא כזה, שמביאים על בקצרה את הביוגרפיה. רבי חיים בן עטר זכה לביוגרפיות רבות, וגם למאמרים שסוקרים את חייו ואת תורתו. הוא ממש מאוד נלמד. כל הרוצה להעשיר על האישיות הזאת, יכול לעשות את זה יחסית בנקל. אני לא יודע למה, אולי בגלל, נדבר לסוף על ההשפעה הרחבה שיצאה לו, אבל גם חייבים לומר שיהדות מרוקו דהיום, שהיא עדה, נדמה לי שהיא העדה הכי גדולה בארץ, היא מכבדת את רבניה, אז זה מין, בוא נגיד, אם מישהו רוצה לכתוב על מזרח אירופה של התקופה הזאת, אז יש לו הרבה אישים לכתוב עליהם. אבל מרוקו אז הייתה קהילה קטנה, חסית, וגם השפעתה הייתה בעיקר פנימית, ובגלל שהיא ידעה עליות ומורדות, פחות יצאה החוצה. הוא מגיע לירושלים, כותב ספר. אני חושב שמהתקופה הזאת, מישהו שמקורו במרוקו, הוא אולי אפילו בכלל בצפון אפריקה, שזוכה לכזאת השפעה, אז אין רבים. הוא ניסה בצעירותו מאוד. אני חייב לומר, שאני לא יודע כמה הדגשנו את זה, שעד לפני, לא יודע, 100 שנה, פחות, בכל עדות ישראל, גיל הנישואין, היה 14, 15, 16, אולי יש לזה יוצאי דופן קטנים מאוד בצפון אירופה או משהו. כך היה. במקרה נתקלתי לאחרונה בישיבה שם בירושלים, שגם אצל האשכנזים וגם אצל הספרדים, זה היה גיל שבו התחתנו. ירושלים הספרדית הייתה תקנה שמעל גיל 20 אסור לרווק לחיות שם, אבל גיל 20 כבר היה, למה שמי שהגיע את גיל 20 ולא התנשא אישה, כנראה יש איתו משהו לא בסדר. אז הוא מתחתן בצעירותו, אבל זה רגיל להתחתן בצעירותו. לבת משפחה, שגם זה רגיל, אלא שהבת הקרובה שלו היא בת של יהודי עשיר, חסית, שגם מפרנס אותו. וכך הוא עומד בראש ישיבה, בעיר סלה. ישיבה כנראה לא כל כך גדולה, לא כל כך משפיעה, והישיבה לא מפרנסת את עצמה, אבל מפרנס אותו חותנו, העשיר. הוא בהמשך בשנות ה-20 לחייו נושא אישה שנייה, ככל הנראה, בגלל שעברו 10 שנים ואין להם בנים, ואז נושאים, ככה מקובל, אז במרוקו, ואז נושאים, זאת אומרת, באשכנז, זה דיון. או זאת שאלה גדולה מאוד. גם מאשתו השנייה אין לו בנים. זאת אומרת, בנים אין לו. האם בכלל יש לו בנות? אנחנו לא יודעים את זה. אני אגיד בשיא הזהירות, אחרי עיון בביוגרפיה. אנחנו יודעים בוודאות שאין לו בנים, יש אנשים שהם מיוחסים לצאצאיו. אז מכאן שהיו לו בנות, נגיד כך. אם כי אפשר לפתור את השאלה הזאת גם בדרכים אחרות. אני אגיד בזהירות, אני אגיד גם אז, הבנות בדרך כלל לא תיחסו. אנחנו הולכים מאוד אחורה. זה מסורת הופך להיות מוכר גם טיפה יותר מאוחר. ולנסות לשחזר, אם אין לו בנות, בנות בדרך כלל אז מתייחסות לפי, מתחתנות בצעירותם עם גבר אחר, מעיר אחרת. והן הופכות להיות חלק ממשפחת הגבר בקהילות הספרדיות, בקהילות האשכנזיות ההפך. כן, החתן עובר לגור אצל משפחת הכלה. פה, למרות שחותנו מפרנס אותו, אז העיקר זה הוא ואבותיו. אז זה, כמו שאמרנו, אנחנו לא יודעים אם לא בנות, אבל בנים אין לו. והוא ראש ישיבה, רבו העיקרי הוא סבו. ואז ב-1720 מתרחשים שני דברים. אחד זה סבו נפטר, סבו מורו, רבי חיים בן עטר, הזקן, נפטר. ושתיים, מורה מצב היהודים באזור סלה. וכך הוא כבר ראש ישיבה, הסבא שלו נפטר, מצב מתחיל לא טוב. בשנת, כעבור 4 שנים, ב-1724,
נפטר חמיב, שגם פרנס אותו. ואז בואו נקרא מה שהוא כתב בהקדמתו לספר חפץ השם. נדבר אחר כך על הספרים שלו, זה לא ספר מוכר, כתב בהקדמה. גם הודיעך אחי שערי, הקורא בספרי. כן, אחי, הוא מדבר לקורא, אחי שערי, הקורא בספרי. כי הלא תטמע, דלפעמים תמצא קצת אורך לשון, ולפעמים לקחתי דרך קצרה ביותר. וגם תמצא לפעמים שאני מבאר ומפלפל, לפעמים מעלים עין במקום שאין רשאי להתעלם. זאת הספר, ספר הגמר. ספר לא אחיד מבחינת האורך, יש מקומות שהיה ראוי להאריך ולא עשיתי את זה, זה התנצלות לקורא. הוא מסביר למה. זה לי 7 שנים, אשר שלל ממני כל כוחי ועוני, מעת פטירת אדוני חמי איש חיל, רבי משה אבן אתר, נוחו עדן, אשר הניח אחריו כמה גרבי, כמה חוויות, מלאים חמת חננים, זה תוריד בהקלדה פה, וראש פתנים. ומהם השקוני, אשר אם אמרתי, אספרה כמה הרפתקי רעדו עליי, מהם ומהמוניהם, בני ברית ובשאינם בני ברית, זאת אומרת יהודים וגויים, קרוביים ויודעי, ימי הימים דיו, כאילו וכולי, לא אוכל, כמו שאומרים על שבחי הקדוש ברוך הוא. כלומר, נפטר חמיב העשיר, ומה השאיר בירושתו? הניח אחריו כמה חביות מלאות, חמת עניינים וראש תנים. זאת אומרת, לא רק שלא השאיר אחריו ירושה, אלא ההפך, השאיר אחריו חובות, ובאים כל האנשים שהוא היה חייב להם כסף, אל היורש שישלם להם. וככה הוא עומד בראש ישיבה שהוא מתפרנס מחמיב העשיר, ומסתבר שחמיב לא באמת יש לו כסף, אלא הוא מגלגל כספים, אבל ברגע שהוא נפטר, אז אין לו, הוא הופך להיות מנסמך על גביר, הוא הופך להיות לאנושים מחפשים אותו. ולכן הוא כותב ש7 שנים שהוא נרדף ולא מצליח, לא מצליח לכתוב בנחת את ספרו. 1724 נפטר חמיב, 7 שנים. 7 שנים זה 1731. אז הוא כותב, כן, 7 שנים מאז שנפטר חמיב, הוא מדפיס את חפץ השם. איפה הוא הדפיס? אין בצפון אפריקה דפוס. הוא נוסע לדפוס המפורסם והמצוין באמסטרדם. עם פירושו על הש"ס, על 4 מסכתות. נדבר אחר כך עוד מעט מה יש בספר הזה. ספר חפץ השם על 4 מסכתות, כתב יד, הוא נוסע לאמסטרדם, הוא קודם עושה מסע במרוקו לקבל הסכמות לספר, ואז עם ההסכמות הוא נוסע לאמסטרדם להדפיס את הספר. נגיד קודם שבעירו יש למשפחה שלו ביחד עם משפחה אחרת בית כנסת שהקים אביו. אביו הדרשן הקים בית כנסת שהוא ביחד עם משפחה אחרת. ועל בית הכנסת הזה יש מריבה שלו כעבור שנים. בית הכנסת שייך לשתי משפחות, שתי המשפחות, בתיים כבר נפטרו, אז כן, יש מריבות, מדהים. בית הכנסת מרוקאי טוב, כן? מריבות למי שייך בית הכנסת. הוא נוסע לאמסטרדם עם ההסכמות, הוא מדפיס את ספרו. חוזר עם הספר ומגלה ש... המתנגדי משפחתו בבית כנסת הצליחו לסגור את בית הכנסת. ניצלו את זה שהוא נסע לאמסטרדם. עכשיו הוא מגיע והבית כנסת סגור. והוא מחליט במקום לריב ולעזוב. והוא עוזב לעיר מפורסמת אחרת במרוקו, לעיר פס. ב-1738 רעב גדול בפס. קהילה יהודית מאוד מאוד נפגעת גם ישירות מהרעב וגם כל הסוחרים וכל המסביב, קהילה יהודית נפגעת מאוד מאוד כלכלית ורובה עוזבת וגם הוא עוזב עם משפחתו הלא היא שתי נשותיו ועם חלק מתלמידיו. חבורה קטנה עוזבים מפס לאיטליה. באיטליה הוא מגיע לליבורנו, גם שם יש דפוס מפורסם, ושם הוא מדפיס 2 ספרים. ספר הלכתי
בשם פריטואר, נדבר עוד מעט על מה יש בכל אחד מהספריו. פריטואר, המילה פרי, זה בגלל פרי חדש. זאת אומרת, מין פולמוס כזה עם הפרי חדש. פרי חדש, העברנו עליו שיעור לא כל כך מזמן, בליבורנו, שזה, נכון? אמרנו שהפרי חדש הוא נולד בליבורנו, וחייו, הוא חי פחות מ-40 שנה, חצי הראשון של חייו, אנחנו לא יודעים עליו כלום, חוץ מזה שהוא בא מליבורנו. אז הפרי, את הפרי תואר הוא מדפיס בליבורנו, הוא מדפיס עוד ספר, היה לו על הגמרא, יש לו על השולחן ערוך, ספר על התורה. ספר על התורה? לא נכון. לא נכון. כן, ספרו על התורה, כן, האור החיים, את האור החיים הוא מדפיס בליבורנו. 1738 הוא מגיע לליבורנו. 1740 שוטף גל התעוררות לציון את היהודים שחיים תחת השלטון העות'מאני. זה מתחיל בקצרה. זה דבר שלא צריך להעביר עליו שיעור. זה דבר מרתק ולא ידוע. הרב של איזמיר הוא הרב חיים אבולעפיה, הוא עצמו ילד חברון, אבל סבא שלו היה רב של טבריה, אלא שטבריה, יהודי טבריה עזבו, גורשו. משה לגליל, שהוא מצליח בכל מיני קצת תחכים וקצת מלחמות בית בדואים וכל מיני דברים להשתלט לאט לאט על הגליל, נקרא דייר אל עומר, הוא מחליט לחדש את היישוב היהודי בטבריה. במקרה הוא שומע שהנכד של הרב של טבריה, בזמן שעוד היהודים בטבריה, שהוא הרב של איזמיר, והוא שוקל לעלות לארץ. ודייר אל עומר פונה לרבי חיים אבולעפיה באיזמיר, ומציע לו לחדש את היישוב היהודי בטבריה, לעלות לטבריה, והוא יקבל שם בית כנסת, את הדרישות, בית כנסת, מקווה, ויוכל להחזיר את היישוב היהודי בטבריה. והדבר הזה מביא לגל של עלייה של יהודים מכל הממלכה העות'מאנית, ואגב לא רק ממנה, גם מאירופה, עולים, יש מין גל כזה של עלייה לציון, ורבי חיים בן עטר מחליט לא רק לעלות לארץ, אלא גם לעלות לארץ בראש חבוע, להביא יהודים לארץ, והוא מגייס בשני מוקדים, באיטליה ובמרוקו. למרוקו הוא שלח תלמידים שעברו במרוקו ויכינו יהודים לעלות לארץ. אותו דבר הוא עצמו במרוקו תלמידים, והוא עצמו באיטליה, עבר באיטליה לגייס. הוא מצליח באיטליה לגייס מעט אנשים, אבל לגייס הרבה כספים. ותלמידיו במרוקו, ההפך. הם לא כל כך מצליחים לגייס כסף, אבל כן מצליחים לגייס אנשים שמוכנים לעזוב את מרוקו. להזכירכם, מצב במרוקו אז לא טוב, לא מבחינת היהודים ולא מבחינת הכלכלה, ויהודים באים לעלות. כשמקהילת יהודי ליבורנו הוא מצליח לגייס את הדבר הכי חשוב, תמיכה בישיבה שלו. בארץ ישראל בכלל ובירושלים בפרט, אין איך להתפרנס. אין היהודים לא חקלאים, לא, אפילו שחיטה עושים לבעיות, כל דבר צריך לעבור דרך השלטון הירושלים המוסלמי הלא נחמד. והם חיים, איך הם חיים? ממה? אתם יודעים? מאז ועד הציונות, כספי החלוקה. כי יהודי העולם מחזיקים את ישיבות ירושלים. והכספים האלה, עד המאה ה-19 ועד בכלל, הם מתחלקים בדרך כלל לפי שייכות הדתית. והוא צריך, יגיע לירושלים, לא, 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 הוא מגיע עם תמיכה מקהילת ליבורנו. דיברנו על זה פרי חדש, שבאמסטרדם יש לו גביר ספציפי שמחזיק את הישיבה שלו. אז ככה הם גם חברים רבי חיים בן עטר. עושים כינוס של כל העולים מצפון אפריקה באלג'יר, כשרבי חיים בן עטר מכין את הכינוס, אבל הוא עצמו באיטליה, אבל אז גם רבי חיים בן עטר מגיע לאלג'יר,
ובראש חודש אב תקא, הלא זה 1941, הם נוסעים לעכו, נמל עכו, הם עוברים דרך סיציליה ואלכסנדריה, יש חתיכת מסע, כשהם מגיעים לעכו, מסתבר שאי אפשר לעלות לירושלים, כי יש בירושלים מגיפה, זה סגר. ואז הם משתקעים בעכו, וב-1942, הם משתקעים בעכו לשנה. והישיבה, יכול להיות שאפשר כבר לקרוא לה ישיבת כנסת ישראל בזמן שהוא בעכו, והוא בעכו גם קצת נודד. אבל הוא מגיע ב-1942 לירושלים, עם בשורה שהוא מגיע לירושלים ולא לוקח מכספי החלוקה, כי הוא מגיע עם תקציב משלו. ואז כאילו אנשי ירושלים, אני לא יודעת כמה, הם מאוד שמחים שיש ישיבה, אבל לא מוכנים לשתף אותה בכספים המצומצמים, גם ככה, אבל הוא בא עם קרן שפע משלו. מיד עם הקמתה, הישיבה הזאת הופכת להיות, למרות שבירושלים כבר יש ישיבות, הישיבה הזאת הופכת להיות לישיבה חשובה מאוד. בזכות תורתו של רבי חיים בן עטר, כמה תלמידים חשובים, לא כל כך מוכרים, תלמיד אחד מוכר מאוד, וזה אחידה. אחידה לומד בישיבתו של האור החיים הקדוש. שישיבה ידועה, מפורסמת, קיימת עד היום, הרחוב שלה נקרא רחוב אור החיים, ברובע. היא קיימת שנה. אני הייתי בהלם לגלות את זה, אני חייב לומר. ישיבה ידועה כאילו, איך... זכתה בשנה הזאת להיות ישיבה ידועה. המגפה שבגללה הוא לא עלה לירושלים וחיכה עד שהמגפה תעבור, ואז הוא נדבק במגפה ונפטר ממחלה כעבור שנה. בקיץ 1943, ב-1942, בקיץ 1942 הוא מגיע. ב-41, ראש חודש אב, 41 הוא יצא לדרך. באלול 42 הוקמה הישיבה. בתתוו תמוז תקג 1743 נפטר רבי חיים בן עטר ונקבר בהר הזיתים. לא, לא, מגפה רשמית, לא נתנו להגיע. זה היה אז הטיפול היחיד במגפות היה לנסות למנוע מהאנשים להיכנס ולצאת, והם לא הגיעו לירושלים, היה אסור להגיע לירושלים. גירו לשלם אחר, בגפה מסתבר שהסגר ירד מוקדם מדי. הישיבה הופכת לבית כנסת. בית כנסת אור החיים. בהמשך היא תעוקל על ידי אלשיטו לאותמני, בגלל החובות של בית כנסת, חובות של מיסים. בהמשך יקנו את זה האשכנזים. תלמידי הגרא יקנו את בית כנסת אור החיים. ‫והבית כנסת יהיה פעיל ‫מאז תלמידי הגרא עד 48, ‫שיפול על ידי יפול אל הירדנים, ‫ושוב מ-67. ‫היום בית כנסת קיים, הוא נמצא פעיל, ‫הוא נמצא במתחם שנקרא ‫חצר היישוב הישן, ‫אבל הוא לא חלק ממוזיאון ‫של חצר היישוב הישן, ‫הוא עומד, עומד בפני עצמו, ‫וכאמור, הרחוב נקרא רחוב, רחוב אור החיים, ‫שם ההשפעה הגדולה. בואו נגיד על מה שהחידה כותב, ואחר כך נקרא, אני אגיד על ספריו, ואז נראה את תורתו. אז כותב עליו החידה, החידה שם הגדולים, כן, הוא כותב על כולם. אז יש גם, יש שם הגדולים, מערכת הגדולים, ויש מערכת הספרים. אבל מערכת הגדולים הוא כותב על מורנו הרב רבי חיים אבן עטר. עיר וקדיש מקהילת קודש סלי, ובא לעיר הקודש לבנה ותיכונן, סוף שנת תקב, ואני הצעיר זכיתי והייתי בישיבתו הרמתה. כן, בישיבתו הרמתה, זה משחק מילים, שמואל. ועיניי ראו גדולה תורתו עוקר הרי הרים, קדושת הפלא ופלא. כן, כל הגדולים בספר זה משמועות, וזה הוא כותב, אני ראיתי. ולפי דורנו היה לב הרב מבעית בתלמוד, והיה כמעיין המתגבר. ואין באבון הדור כמעט שכב. ובחודש תמוז, תקג, עלה לשמיים בין מנזיים שנים. זיכרונו לחיי עולם הבא. וחיבר ספר, חפץ השם, ראשון לציון, אור החיים, פריטואר. ארבעה ספרים, דבר עליהם. וחוכמתו ניכרת מספריו. אך זה אחד מחוכמתו ורוחב ליבו, וחופתו הפלא ופלא, וחופף עליו כל היום סדר קדושה והבדלה מנהל לעולם הזה, ורבו עיזוז נוראיותיו. בואו נקרא על ספר אור החיים עוד רגע.
ונדבר על ספריו האחרים. אז קודם ניתן לכם את הספר, לפי סדר הדפסתם, קודם כל חפץ השם, שזה פירוש על הגמרא, ארבע מסכתות, ברכות, שבת, הוריות, וחלקים מחולין, אבל בחולין יש הרבה על, בשר וחלב, שחיטה, חלקים הלכתיים בחולין, עם דגש על פשט גמרא, רש"י ותוספות, נדבר על זה, אבל בלי הלכה למעשה, שזה מעניין, כן, אין לימוד הספרדי של היום, זה פשט גמרא ואליבא דהלכתא, אז זה לא, זה פשט גמרא, זה הראשון. השני, וזה הוא מדפיס, אמרנו בצורתו, הוא נוסע לאמסטרדם להדפיס את זה. אחר כך הוא מגיע לליבורנו, מדפיס קודם כל את פריטואר, שזה פירוש על שולחן ערוך יורדו. הוא מדפיס את שולחן ערוך, מצד אחד את הפרי חדש, ומצד שני את הפריטואר. בגלל שהפריטואר הוא דן הרבה מאוד בדברי הפרי חדש. פרי חדש אמרנו באמת ספר מחודש מאוד, השפעתו מאוד גדולה, העברנו עליו שיעור. אז הפרי חדש ופריטואר הוא קורא למהדורה פירות גינוסר. אנחנו אולי קצת מזכיר את המגיני ארץ שדיברנו בזמנו. בכל אופן אני חושב פחות מוכר. השלישי אור החיים. נדבר לך, החצי השני שיעור, נלמד ממנו. ספר הרביעי הוא מדפיס כבר אחרי שהוא מגיע לארץ, שהולך להדפיס אותו בקושטא. הספר נקרא ראשון לציון. והוא ספר הגמרא וכן על אליבא דהלכתא, בעיקר על המסכתות הקצרות בחצי השני של סדר מועד. אלו ארבעת ספרים. על שיטת לימודו, בואו נראה עכשיו ממקור שלוש ואילך. אז בהקדמת חפץ השם, שזה ספר הראשון, הנהגתי את עצמי שלא הייתי קורא ולא אביט בשום ספר כלל, אפילו אחר העיון וכל שנקקן קודם. וואו. כן? איך היה קורא לזה הרב ביגמן? לרשי לא היה רשי. כן, הוא לא, זה לא קומה אחר על קומה. אלא שאתה לומד גמרא, אתה לומד רק גמרא. אלא לפעמים ידועים, אלא לפעמים ידועים, אחר גמר העיון כל הצורך, כאשר דעת ידיעות משגת, הייתי משיג ליבי ועיניי, שם לדעת מה בפיהם זל. עכשיו, זה לא שיטה שלו, זה שיטת לימוד בצפון אפריקה, בתקופה הזאת. גם במרוקו, גם באלג'יר, ככה לומדים, גם בתוניס, ככה לומדים. לומדים פשט גמרא, רש"י, תוספות, בלי שאתה לא חייב להתייחס לכל מה שנכתב אחריהם, כמו שמקובל במקומות אחרים. תראו קטע על הברכות בחפץ השם ארבע, והגם ואין דרכי לעלות על ספר עניינים הנוגעים לפוסקים, ואין לי פנאי לאותם הספר, אם כל זה להיות הדבר נוגע לעומק השס, אמרתי לכתוב כמובן את הסוגיה, זאת יש סוגיה הלכתית, בברכות נ"ב, הוא כותב, יש לי פה הערה בסוגיה, לא אליבא דהלכתא. כן, נשמע כמעט בריסקאי, להגיד שאני רוצה לדבר על הסוגיה ולא בלי להגיד לך, אבל זה לא מהמקום הזה, זה לא בגלל ההפשטה, אלא בגלל מין חלוקה בין, כמו שאנחנו עושים לפעמים, בין פשט תורה להלכה, הוא רוצה לדבר על פשט גמרא בלי להיכנס להלכה. מי זה לחלוק על ראשונים? הראשונים כמו ברמת הרש"י תוספות, הנה בחמש. תוספות דיברו על דברים שאין גדולה מן הקרקע. הוא מביא את מה שהתוספות והוא כותב עליו, דבריהם זל כאן סתומים וחתומים. ורבותינו המפרשים זל יפלו לפרש, לפלפל בדבריהם, והכל עולה באדם בדוחק. ועל ידי שיבוש שמשתבשים בלשון. קצת, כן, קיצוני. הוא אומר, נסוף הרש פה את התוספות, תעזרו, הכל פירושיהם שיבושים. באורח חיים יש מקום שמפנה לחפץ השם, וכותב על זה בזלזול. היה אנוש פרעה שלי שחיבלתי על קצת ממסכתות השס בקטנותי. בקטנותי זה בדרך כלל מישהו שכותב, כשהוא פחות עומד מאחורי זה. אבל להזכירכם, הוא לא זוכה לאריכות ימים, זאת אומרת, קטנותי, הוא כותב את זה. הוא כותב את זה באורח חיים, אורח חיים זה מה שהדפיס בליבורנו.
החפץ השם בקטנותי, אבל אור החיים לא היה כזה בזקנותו. עוד על כמה הצמידות לפשט, הייתי אומר בעדינות, זה פשט ברמת המעלה גלבוע. תראו מקור שבע. הגמרא אומרת, דאיתמר נראה מבחוץ ושווה מבפנים, נידון משום לחי, ולחי היינו פצימין. זה הגמרא, זה הגמרא. כותב על זה האור החיים בראשון לציון. הראשון לציון זה הספר שהוא מדפיס בקושטה. הספר האחרון שלו, הרביעי. קשה לערוך, זאת אומרת קשה לי על הערוך. שכתב בפירוש תיבת פצים, וזה לשונו, בסוכה, זאת אומרת זה מילון, ערוך זה מילון, ערך פצים בפי, בסוכה סיכך על גבי החסדרה שיש לה פיצים, פירוש, פירש גאון לחיין. מה קשה? נו פצים עם זה לחיין, פירש גאון. זה הגמרא. קשה, למה הוא צריך לומרה בשם גאון, והראו תלמוד ערוך, הרי כתוב בגמרא, ולכי היינו פצימים. אז מה אתה אומר שהגאון אמר פצימים זה לכי? נו, אתם מעניינים, תלמידי הרב ביגמן מעניינים. מה למדתם מכאן? כותב אור החיים, לא, כותב הראשון לציון, ואולי דלא אבי בשס המילתא, ובתר אחי כבר הוא הבשס. בתר אחי, אחרי שהגאון פירש את זה, נכנס, המילים, לך היינו פצימים, מזה שהערוך מביא את זה בשם גאון, מסיק האור החיים הקדוש, שאחרי שהגאון אמר את זה, זה נכנס לשס. השאלה, ממתי זה הופך להיות כפירה, להגיד כזה דברים? כן, בוודאי, זה גאון אומר. אבל ראשונים ודאי, השאלה עם האחרונים, עוד השאלה, היום זה כבר אסור, כן? זה מתבקש להגיד את זה. ואיקה בחיי גב נטובה. יש הרבה כאלה, הוא אומר, יש הרבה דברי גאונים, פירושי גאונים שנכנסו לשס, וזה דוגמה. דהוסיפו בתראי, אנשים המאוחרים לשס, הוסיפו פירושים לתוך השס. ואז הוא מפנה לעוד מקום שזה קיים. אין מה שכתבתי פרי תואר, סימן פי א', שגם שם, אני רוצה להגיד שזה דבר שנכנס לשס. יפה. דבר שנדמה לי שאמרנו בפרי חדש, חלוק עליו בכל הכל עם פרי תואר, השחיטה. השחיטה בירושלים, אין כסף, יש בעיה לשחוט. ברגע שדבר נטרף, שלא יהיה total lost, פרה, זה הון תעפות. שוחטים פרה, ואם היא נטרפת, אז מה עושים? מה עושים היום אם פרה נטרפת? מוכרים לגוי, כן? טריפה מותרת, מותרת בהנאה, לקהילה את השלחים אותו, וחיוגית חגר, וגריכה אשר ישריך, לא חיוג, וגריכה אשר ישריך. מוכרים לגוי. אלא מה? המוסלמים לא אוכלים, כי זה לא חלל. מה התנאי של המוסלמים שהם יאכלו? אתם יודעים? כן, מה זה שחיטה קטירה של מוסלמים? אז אני חשבתי שישחוט, תלוי את הסונים ומוצלשים, שרק שישחוט מישהו, צריך בשחיטה להגיד אללהו אכבר. קל. מה זה? לא, אז פתרון, בואו נביא מוסלמי שיגיד אללהו אכבר על השחיטה שלנו. והפרי חדש דן, אם זה הפסק או לא הפסק. הפרי תואר לא מוכן לזה בשום, זאת אומרת, האור החיים הקדוש חולק לזה מכל וכל, וכך הוא כותב. ואין אני מצדד בזה להתיר הדברים מעיקרם שיאמר אותם מישראל. והגם שהרב בפחוברו זה הפרי חדש, פירש הדברים שכוונתם היא אל כביר. תרגום יפה, נכון? אה, לא, אל כביר. אז אל כביר שלנו, מה הבעיה להגיד אל כביר? זה לא אל כביר. איך, הוא דוחה את התרגום של הפרי חדש. הרב, שזה הפרי חדש, לא בקיא גם בלשון ישמעאל. מי יגיד מי יעיד על בקיאותו? הוא בערי אדום. מה זה ערי אדום? לא אירופה. איפה באירופה? איטליה. אדום זה רומי. הוא בערי אדום נולד ובה גדל. היא העיר הזאת אשר בה נמצאתי היום. איפה פרי תואר מודפס? ולבעוד הוא אומר, אני כאן יושב בליבורנו ולומד. אומנם הפרי חדש נדפס באמסטרדם, כשהוא נסע לשם ירושלים,
אבל הוא גדל, עד גיל 19 הוא גדל בליבורנו, כאן, כאן ליבורנו. העיר אשר בה נמצאתי היום היא ליבורנו, ולישנא דינקותיי הוא לאו לישנא דערבימו. הוא קצת למד ערבית בירושלים. אבל הוא גדל, היה מערבי, גדל בקהילה הספרדית באיטליה, בליבורנו. ולו יהיה שיגידו לו הגויים לא סמכינן עליו. שאלה זה גוי, מה זה על הוואקבר? אי אפשר לסמוך על זה. ותו, אחר שנניח הנחה סוברת, הכוונת הדברים עם אל כביר, אפילו, עם כל זה, מי מוכח, מי קאי. הגם דכתב רמב״ם בעקבותיו לבנו, כי ישמעאל מייחדים, זאת אומרת, איחוד, זה רק הקדוש ברוך הוא, עם כל זה מי יאמר דלא משתפי נביאת נביאם. כשהם אומרים אללה אכבר, המשפט שלהם זה, כן, לא אילה, אין אל מבלדי אללה ומוחמד נביאו. זה המשפט הייחוד שלהם. ואומנם הם מעמידים בקדוש ברוך הוא, זה נועד בשיתוף, כי האל אצלהם, הנביא אצלהם הוא חלק מהאלוהות. לכן נראה דאין לומר הדברים כל עיקר. ואפילו במציאות שכתב הרב פרי חדש, שישחוט עוף קודם ויכוון על הבהמה. זה הפרי חדש אומר את זה בגלל ברכה. הוא אומר, תשחט עוף. תשחט את העוף. ובשחיטת העוף תכוון גם על הבהמה. ובבהמה אתה כבר לא צריך לכוון, כי ברכת על השחיטה. ועכשיו תגיד עליו אכבר, או שהגוי יגיד עליו אכבר, זה גם לא. ומה גם דאבי כחוקות הגויים אשר יבדל לנו מהם הקדוש ברוך הוא. חוקות הגויים, איך אפשר, עליו אכבר, אפילו אם זה לא עבודה זר, זה פחות חוקות הגויים. ומה גם דמחזיק כמודה בדתם חס ושלום, ואין נכון הדבר. חייב לומר שאפשר להביא הרבה סברות, למה זה אסור? להתיר את זה צריך גם כתפיים רחבות מאוד, זה בגלל דוחק הממון. זה היתר מאוד דחוק. והיתר הזה הוא קרבה לגויים מוגזמת. יפה כתב הפריטואר, שוב, בלי להיכנס למחלוקת, לא יודעת מה המצב. טוב, זה על משנתו העיונית, אם אתה אומר, בקיאותית, וההלכתית. עכשיו נגיע לספר אור החיים, שזה כמובן, בגלל זה אנחנו נדרשים אליו, אז בואו נחזור לחידה, בפסקה השנייה, מקור 2, נחזור לפסקה השנייה, בערך אור החיים. פירוש התורה כותב החידה על הספר. פירוש התורה לרב המופלא חסיד הקדישא, מם זה בדרך כלל, כן, מורנו, אבל פה זה ממש מורו שלו, חיים בנטל, ונתפס בוונציה סביב לחומש עם תרגום ורשי. זה לא הדפוס שלו בליבורנו. זה מעלה שהוא זוכה בה אחר כך, שמדפיסים אותו שוב בוונציה עם חומש ורשי. ושמענו, כי אתה בפולניה, אי שם, פולניה רחוקה, הם מחשיבים אותו הרבה, ונתפס עוד שני פעמים. החידה זה תלמידו, זה לא אחר כך. הוא אומר, חוץ מליבורנו וחוץ מוונציה, זה נתפס כבר עוד פעמיים, כבר יש מהדורה רביעית בחיי החידה, זה לא יאמן. ונתעורר זה על ידי שהרב החסיד קדוש, מראינו הרב רבי ישראל בעל שם טוב, נגיד גדולת נשמת, מראינו רבי חיים הנזכר. לזה לא היה אח ורע. ספר שרב ממרוקו נוסע לליבורנו להדפיס, ספר הזה מתקבל בפולניה. ונתפס מיד בדורו עוד שתי מהדורות בפולניה. וזה בגלל שמתחיל להתפתח משהו אי שם במזרח אירופה, החסידות. והפרי חדש, סליחה, אור החיים, הופך להיות מין ספר, אפשר לקרוא לו, מבשר החסידות. כמו שאמרנו, זה בטח לא פשט. שאלה מה זה כן, אם אתם מחפשים, אין איזה כל כך מילה בדור הזה. אבל אם אתם מחפשים מילה, המילה היא חסידות. אלא שעוד לא המציאו אותה, תקופת אור החיים. זה מבשר החסידות. הבעל שם טוב שחי באותה תקופה, הבעל שם טוב מתחיל להיות מוכר בארץ ישראל, סליחה, במקומו, בהתחלה ברומניה, נכון? תטעינו בספר החדש, זה ספר נפלא, ספר חובה למתעניינים בחסידות, אני אומר גם לנו, וואי, איך קוראים לו? מורי החסידות? המורים הגדולים של החסידות. יפה, ספר של ידידנו, שכננו, זאבי קיציס, שכעת יצא ממש בתחילת ניסן,
זה חגג חמיש. אז באירופה מתחילה תנועה שמקדשת את הספר החדש הזה. גם לא מקובל, נכון? כדי ספר אתה צריך לקחת, ספר מוכר בין 300 שנה, לא. ספר שאף אחד לא מכיר, שזה אתה יצא בליבורנו, מהדורת ליבורנו זה רק האור החיים. מהדורה שנייה בוונציה עם חומש רשי, ועוד שתי מהדורות מיד יוצאות בפולניה, מרוב שהספר נכתב. כותב רבי פנחס מקוריץ, בא אמרי פנחס, ספר של זאביק, הוא מחלק את חסידות את כל החסידות לשניים, והספר הזה הוא כאילו כרך א', הוא על החצי הראשון של החסידות, וזה מחולק לשלוש תקופות. אז רבי פנחס מקוריץ הוא מהתקופה השנייה של החסידות, כך כותב, שפעם אחת ראה הרב, הרב זה הבעל שם טוב, אור גדול בעיר, ושאל אם נמצא שם ספר אור החיים, ספר נדיר, לפי האור הוא הבין שיש בעיה רע הזאת לספר אור החיים. ונמצא שם ביד אחד חומש עם אור החיים. זה אומר שזה איזה מהדורה. מהדורת ונציה, בגלל שזה חומש עם אור החיים. והוא העיר את כל העיר. וכשהוא ראה את האור, אז הבעל שם טוב קיבל על עצמו ללמוד בכל יום דף מאור החיים. וואו. רבי ישראל מרוזן, שהוא בתקופה השלישית של החסידות, מה שנקרא לפי זאביק תקופה השלישית, כמו, כותב ככה, כמו שבדורות הראשונים היה הזוהר הקדוש מסוגל לטהרת הנשמה, כן, בזמן הזה מסוגל לימוד האור החיים הקדוש לטהרת הנשמה. עכשיו, בפני זה מי יעמוד, אם זה מסוגל לטהור הנשמה, וגם מיוחד בזוהר, שמטהרת הנשמה, גם אם אתה לא לגמרי מבין אותו. אז זה היה מעלת האור החיים הקדוש. אז בואו נלמד לפי הזמן שבידינו כמה שנספיק. אני צריך לגמור בזמן בגלל תפילת מנחה הדוחקת שעברנו עכשיו לצהריים. מי שלא יתפלל חס ושלום משום מה, אז מנחה בקיבוץ 7:20. אז כותב, אז אנחנו נתחיל ממקומות שאפשר להשוות בין אור החיים לחסידות. סתם, כי צריך ללמוד אור החיים, אז למה לא? הראשון ויקרא ת' לגבי הקורבנות. מה זה קורבנות? ראיתי לתת לב בעניין, אביעד עוסק, נכון, שאלה מה זה קורבנות. אפשר לשתף אותו במקור הזה. סתם, הוא מתפעל. ראיתי לתת לב בעניין, לפי מה שקדם לנו, כי נשבע השם להעמיד העולם בבואו ובמשפט, אם כן הנפש החוטאת, משפטה היא תמות, כמעבר הנביא, וכמעבר הנביא, יפי קורבן ויפטר. מפורסם מאוד, כן, המדרש שמביא את הנביאים, את המאבק, האמת, הדין מול החסד, הנפש החוטאת היא תמות. ומה זה נפש כי תחטא בתביא קורבן? ממש נפש כי תחטא, זה ביטוי נגד הנפש החוטאת היא תמות. מתרץ האור החיים, איך פועל הקורבנות? ונראה כי טעם נכון יש בדבר על פי המשפט, כי כשהאדם חוטא, אין בחינתו בחינת אדם. על דרך אומרם ז"ל, אין אדם עובר העבירה, אלא אם כן נכנסה ברוח שטות, ונעשה בהמה. וביום שחזר בתשובה, רוח היא באנוש, ועלה ממדרגת בהמה למדרגת אדם. האם ראוי הוא להעמיד אדם זה תחת בהמה? כשהוא חטא, הוא היה בחינת בהמה. עוד לא תגיד את זה משהו. כשהוא מביא קורבן, כי היא הודעה חטאתו, אז הוא חוזר בתשובה. כשהוא חוזר בתשובה, אתה לא יכול להרוג את האדם. לא, לא, לא הוגן, זה לא מידת האמת. הנפש החוטאת היא תמות, אבל זה לא הנפש החוטאת. בגלל שהנפש החוטאת זה הנפש שעשתה את החטא. אבל עכשיו הוא כבר חזר בתשובה. הוא עלה למדרגת אדם. לזה יביא דוגמת החוטא, שהוא בהמה. והשתתף עם הבצר החושב, כראוי לעשות בו משפט זה. אז למה הבאתי את זה? שוב, זה רעיון חשוב מאוד, זה רעיון קלאסי של האור החיים, כי זה ממש ממש רעיון חסידי. הבאתי מהדגל מחנה אפרים, כן, נלך פה על קלאסיקה חסידית. להבין זה הקדים, פרשת שמיני, כותב, על זאת החיה. להבין זה הקדים הקדמה אחת, אשר אמרתי טעם מפני מה אדם חותם, מביא קורבן, מתכפר בבהמה. כמו שכתוב בפסוק, אדם כי יקריב מכם קורבן לשם, מן הבהמה, מן הבהמה. יש לומר, כי יש באדם כמה בחינות, נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה, כן? חמש את ה... אני חושב, חלקים הידועים בנשמה, כשעבר עבירה מסתלק ממנו כל הבחינות, נשאר לו רק בחינת נפש. ועל זה התורה מטמיעה, נפש כי תחטא, כדי היית בזוהר הקדוש עיין שם, ושורש הנפש הוא שם בית נון, מארבע שמות, אין בעצם, מרגים בין נון, והוא מספר בהמה, מספר בהמה הכוונה בית נון זה 52,
ובהמה בגימת רגע, אמן זה 40, היי היי זה 50, ובית 52, ולכן מתכפר בהקרבת בהמה שהוא תיקון לשם בית נון, שהיא הנפש החוטאת. פה הוא הרחיק לכת כמובן קבלה, אבל אז הוא כותב בעצמו, ואחרי זה מצאתי באור החיים כמעט ממש כדברנו. אז האור החיים זה בלי הקבלה, ובלי איזה שם זה מהשמות הקדושים, אבל העיקרון שהנפש היא, נו, מי שלמד תניה, איזה נפש זה, הנפש הנמוכה באדם? נפש הבהמית, נכון? החטא בא מהתאווה, מהנפש הבהמית. שזה פותח, כמובן, הרעיון הזה מפותח מאוד בחסידות, אבל שוב, מבשר החסידות, זה ממש קלאסיק. טוב, עוד קטע בדגל מחנה אפרים, שהוא מפנה לאור החיים, ויש את יוסף, ויש שם את יוסף, ואת אליו חסד, ויתן חינו בעיני שר בית הסוהר. זה הפסוק. פירוש, כי בהשראת שכינה על האדם, משפע הנסמך, מה משרה שכינתו ממה שבו. תראו, אחרי שקראתי את זה, התחלתי להתלבט עם זה פשט, אני חייב לומר לכם. ויהי השם את יוסף, ויהי את השם אל יוסף חסד, אז מה זה ויתן חינו בעיני שר בית הסוהר? אני אקצת לכם שתי פירושים. פירוש וזה החסד. אז מה זה ויהי השם את יוסף? קצת פסוק מעריך, שאומר השם היה את יוסף, איך היה את יוסף נתן לו חסד, מה נתן לו חסד? על ידי זה שנתן את חינו. אבל תראו פירוש אחר. וישם את יוסף, ויהיה את השם אליו חסד, וברגע שהשם נוטה אל אדם חסד, אז ממילא הוא חינו נתון על ידי הסובבים אותו. זה לא כל כך רחוק מהפשט, אני חייב לומר, כמובן, אבל הפירוש על דרך החסידות, כן, ויהי חינו. אבל הוא התעכב לויהי חינו בעיני שר בית הסוהר. למה צריך שייתן את חינו בעיני שר בית הסוהר? ממילא ברגע שהבאת על חסד, אז חינו פרוס. כאילו צריך הקדוש ברוך הוא לעשות עוד פעולה לשר בית הסוהר. אז מסביר האור החיים, כי בהשראת שכינה כאן על האדם, משפע נסמך מהמשרה שכינתו ממה שבו, וידוע חן המקום ברוך הוא כי הוא מקור החן, והוא אומרו ויהי השם את יוסף. ובזה וידע וחד פירוש ממילא, כמו שהסמרנו, ואומרו ויתן חינו בעיני שר בית הסוהר. זה קשה כאילו, אז למה צריך גם לתת חינו בעיני שר בית הסוהר? למה זה לא ממילא? להיות כי לא תרגיש בחינת הרע במתק החן. איזה יופי. אם היה סתם שם יהודי פשוט, אז מיד הוא היה רואה שיוסף מלא בחסד השם. אבל היה שם רשע מרושע. מי היה שם? שר בית הסוהר. ושר בית הסוהר, הוא לא מצליח לראות את חסד השם שנמצא אצל יוסף. לכן הקדוש ברוך הוא צריך לעשות עוד פעולה. וזה לתת בעיני שר בית הסוהר שהוא יצליח לראות את חסד השם שנמצא אצל יוסף. להיות כי לא תרגיש בחינת הרע במתק החן. לזה הוא צריך השם להרכיב בעין סדר הסוהר אמצעי לערב אליו חן צדיק. והוא אומרו ויתן חינו בעיני וגומר ואבן. ממש מקסים. אבל תראו בדגל מחנה אפרים, הוא לא כותב את זה על הפסוק הזה, דגל מחנה אפרים, על פסוק אחר. יאיר השם פניו אליך ויחונקה. צריך להבין, הממילא ידעינן כשיאיר השם פניו אליו בוודאי אלוכן. ומה ישוב הברכה ויחונקה? אותה שאלה הוא שואל על פסוק אחר. איזה יופי, יאיר השם פניו אליך? מה זה יאיר השם פניו אליך? שהשם ייתן לך אור. אז אם יש לך אור השם, אז אם יש לך, יש לך חן השם. מה ההבדל? יאיר השם פניו אליך, ויחונקה. זה אותו דבר. שואל דגל מחנה אפרים, ועונה דגל מחנה אפרים, ויש לומר על דרך דעית באור החיים על פסוק, ויתן השם חינו בני שר בית הסוהר, היינו כי החן שהוא שורע לאדם, הוא חסד עליון, הוא קדושה עליונה, ויש מי שאינו יכול להבין זה החן ולקבל אותו. כן? לא תרגיש, איך אתה באור החיים? לא תרגיש בחינת הרע באמת כחן. יהודי טוב יכול להרגיש בזה. אבל מי שהוא הרע, השר בית הסוהר, הוא לא יכול להרגיש בחן הזה. כי הוא עד רבה היפוך מזה. על כן נאמר שם, ויתן השם את חינו בעיני שר בית הסוהר. והיינו שהוא צריך הקדוש ברוך הוא לשרות על השר הנעל, שיוכל לקבל חינו של יוסף. עד כאן מה שאמר אור החיים, על ויית אליו חסד ויתן חינו. וזה יש לומר, גם כאן הפירוש שזה בברכה אחרת, ויחונקה שיתן השם חינך בעיני כל, שידעו כולם מן החן שלך. וואי, זה מקסים. יאיר השם פניו אליך, זה בדיוק כמו ויית אליו חסד. אבל ויית אליו חסד, וייתן חינו. אז יאיר השם פניו אליך, ויחונקה. ויחונקה זה שסביבתך, גם אלה שהם בחינת רע, יוכלו להרגיש בזה שהשם מאיר אליו. סוף, פניך כבר מאירות, אבל לא כולם יכולים לראות את זה. כי שר בית הסוהר לא יכול לראות את זה. בחינת רע לא יכולים לראות את זה.
אז זה הרחבה של השלכה של הפסוק הזה על פסוק אחר, אבל בכלל ההשפעה של החסד האלוקי על האדם, זה ממש רעיון חסידי קלאסי שמופיע כבר באורח חיים. טוב, אנחנו פה ממש בשעון הנוקש, מה נספיק? 12 ו-13 ואולי גם 14 זה קצת קבלה. רק שתראו שהוא היה קצת, תראו גם הגיעה באור החיים שנכתב, הוא לא היה בחוג הצפת והירושלים, אבל כנראה כן למדו קבלת הארי גם במרוקו. כל פעם תראו, לא מצליח לדלג, כל פה חשוב לגבי יסודות אור החיים. ולטעם זה 12, לטעם זה עיר השם עולמו, זה קטע מתוך הלווי חולו. לטעם זה עיר השם עולמו מכבודו, וכבודו מלא עולם. ונמצא העולם בתוך בוראו, והוא הבורא בתוך כל העולם וסובב עולמו. זה נשמע מילים גבוהות, אבל אין פה כל כך קשה. הכי זה המשפט הבא. והוא אומרו, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. פירוש, ויחולו על דרך אומרו, נחצפה וגם קלטה. ומצאות זה נשלמה ונתקיימה הבריאה. הקדוש ברוך הוא גם סובב עולמים וגם מלא עולמים. כן? כתוב פה מפורש באור החיים. אבל מה היחס בין העולם לקדוש ברוך הוא? מה זה אומר שהקדוש ברוך הוא ממלא את העולם? שהעולם משתוקק לקדוש ברוך הוא. העולם נחשף לקדוש ברוך הוא. פירוש המילה ויחולו, כן? ויחולו השמיים והארץ, נחשפה וגם קלטה נפשי. העולם נחשף לקדוש ברוך הוא, זה ויחולו. זו מילה קשה, נכון? מה זה נחשפה וגם קלטה? מה זה קלטה? זה נחשפה. אז כאילו כתוב ויחולו השמיים וארץ וחולצה, כאילו כתוב ונחשפו השמיים וארץ וחולצה. סוף הבריאה, הקדוש ברוך הוא מלא את העולם, ואז במילה העולם משתוקק לקדוש ברוך הוא. ו-13 הוא טיפה חוזר בו. הוא אומר, אמנם כתבתי את זה, אני פשוט אומר את זה כי אני מדלג, אבל זה לא לגמרי נכון. כי משהו חסר בעולם המלא, וזה השבת. חייב שיהיה שבת כדי שהעולם יוכל להשתוקק לבריאה, ולא רק שחייב שיהיה שבת, אלא חייב שיהיה קיום השבת. חייב שיהיה קיום שבת, ולכן מי שמקיים את השבת הוא שותף עם הקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. מה שהוא חזל, כל המתפלל בערב שבת, הוא אומר, ויחולו מעליו הכתוב, כאילו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. זה 13, תעיינו שם, והוא בעצמו אומר, גם שכתבנו למעלה, על ויחולו, תודה לכם, זה רק בזכות השבת. 14, זה רעיון קבלי, שבספירת העומר אנחנו אומרים אותו, נכון? הדרגות שבשכינה, עד כמה השכינה נמצאת, כי שאומרים שלא נמצאת פה שכינה, הכוונה לא נמצאת הרמה המסוימת של השכינה, על זה אני גם אומר לכם כי אני מדלג, ל-15 התפילה. כן? כוח התפילה שבטח תקיים החסידות, תראו באור החיים. ועבדי כלב, זה עבוד מדהים, עבדי כלב עקב את הרוח אחרי תימו, הפסוק. צריך לדעת למה לא הזכיר אלא כלב ולא יהושע, כן? מה זה עבדי כלב עקב את הרוח אחרי תימו? ויהושע אולי את הרוח אחרי תימו? ומפרץ אורח חיים. זה קושייה גדולה, יש לה תירוץ על פי תוות הבחינות. מפרץ אורח חיים. שלא הבאתי מחוסר מקום, גם לא יש תורת הבחינות ביצר. שאגם הוא מחלק בין השם לאלוקים לפעמים, ממש כמו הרב בוער, כן? בתוך הפסוקים. טוב, שאגם, שיהושע גם כן לא נהיה את השם עם המרגלים, אף על פי כן זו הייתה לו סיבה, תפילת משה הצלתו מיצרה ומכוחותיו שהם המרגלים, לבל יתרו. מה זה תפילת משה? ויקרא משה ליהושע בנון יהושע. חזל אומר רש"י, מה זה יהושע? יא יהושע, חמצת מרגלים. אז יהושע הגן עליו תפילת משה. אבל מה הגן על כלב? מה שאין כאן כלב, שנכנס לסכנת יצר הרע, וזה אינו ביהושע. כי לא הייתה רוח אחרת אימו להטוטו מדרך השכל, כי משה מנעו. ויש כוח בתפילת הצדיקים, גם לבחינה זו, בסוד צדיק משה לעירת אלוקים. זה רעיון שלא יאמן. כי עבדי כלב היה לו רוח אחרת, הרוח אחרת זה רוח היצר הרע שהייתה בשאר המרגלים, אבל זה לא היה עם יהושע. יהושע לא היה בעצת מרגלים. יהושע לא הייתה רוח אחרת אימו. למה? כי יהושע היה מוגן בגלל התפילה של הצדיק, לא בגלל התפילה שלו.
בגלל שהצדיק התפלל עליו. יש כוח בתפילת הצדיקים. זה רעיון לכאורה, שמי מחדש אותו? שהצדיק התפלל בשבילך. אין לו קוויטל. מי מחדש את זה? חסידות. אז תראו, אורח חיים מפורש, נביא לפסוק, ביה יושיעך מצאתי רגלים, זה מה שהיה ליהושע, ולכן קלה רוח אחרת. זה הפוך מהרוח אחרת של הפסוק. זה רוח אחרת. נכון, רוח אחרת רעה. לגמרי, לגמרי. זה רוח אחרת שנכנס בגדר סכנת יצר הרע. כמו שאר המרגלים. הוא גם קצת מלמד זכות על המרגלים. הוא אמר, היה שם יצר הרע מאוד נגד שלא ייכנסו לארץ. היה שם כוחות אטומה שלא רצו שיזכו להידבק בארץ. וזה יהושע בא עם חיסון. וכלב לא בא עם חיסון ובכל אופן הוא הצליח להתגבר. יפה. 16. המהפכה המשפטית. לגבי מי שופט. דע כי משפטי השם הוא השופט כל העולם. להמית לעושי רשעה. בית משפט זה משחק. זה לא באמת. קדוש ברוך הוא שופט. אלא שבחר לתת קצת מהם לשופטי ארץ להעמיד הרשימים בתורת השם לטעמים רבים. יש כל מיני סיבות למה יש משפט לאדם, אבל זה לא תמיד. לפעמים האדם שופט, לפעמים האדם לא שופט. ותראו איזה קיצוני, ולזה אמר הכתוב מות יומת. פירוש, אותו שהוא בן מוות יומת על ידכם. כי בן מוות הוא גם שלא יומת מכם. מי יומת? מי שהוא צריך, הקדוש ברוך הוא גזר עליו. מיתה. אתה תהרוג את מי שבאמת צריך למות. אפילו לא הבאתי, לא היה לי מקום, אבל הוא אומר אל השור יסכל וגם בעליו יומת, לא הורגים את הבעלים. לכן בעליו יומת, ולא מות יומת. בעלים יש כופר. ידיעה והשגחה, זה ב-17, אין לנו זמן. הקדוש ברוך הוא שולל את הידיעה מעצמו. זה הפתרון לידיעה והשגחה שלו. על הקדוש ברוך הוא יש אפשרות בשביל את הבחירה. אנחנו נסיים בתפילת רבי חיים בן עטר, נקרא, ואני קורא את 18, אני קורא, הוא מכוון, אנחנו נסיים בתפילה. יהי רצון מלפניך אבינו מלכנו, ידידות אור נפשנו, רוחנו ונשמתנו. ראינו אחרי שדגל מחנה אפרים ניתח את כוחות הנשמה, יצר וכבר לדעת. נפשנו, רוחנו ונשמתנו, נרן. למען בדך אשר קראת ל-13 מידות שאינם חוזרות מלפניך. זכור אהבתנו וחיבתנו, ואשב שכינתך לבית קודשנו, וחזור להשתעשע בנו כימי קדם, כי קשה פרידתך ממנו, כי פרדת נפשנו מגופנו. המו מענו וחלתה נפשנו אל גאולת שכינתך. כן, התפילה היא על גאולת השכינה. מתחננים ובוכים לפניך, השם אב הרחמן על גלות השכינה. הושיע השכם שכינתך, לא אותנו, הושיע השם שכינתך, ודבק נפשנו, באהבתך נעימה וערבה לנפשנו, רוחנו ונשמתנו, ויעול מלכנו בהיכלה. אמן כן יהי רצון. עד כאן על אור החיים הקדוש. זכותו תגן עלינו אמן.